החינוך בצורתו הידועה הומצא ביוון העתיקה לפני הספירה. הקונספט של לימודים תפס תאוצה בשאר העולם עם תחילתה של המהפכה התעשייתית במאה ה-16. הרעיון של למידה בכיתה עם מורה, לוח גיר וספר מלווה אותנו מאז ועד היום במשך מאות שנים. אבל חשוב שתבינו שבהדרכה אין מסורת. הנוער של היום הוא אחר, ולכן הוא דורש גם למידה אחרת. זהו תמצית רעיון המובחר, אך כדי להבינו עליכם לדעת מספר דברים. קודם כל שיש פילוג בין הדורות, ועם הזמן הפילוג הדורי נהיה מהיר יותר. כלומר שאם אתה נולדת בין השנים 1960 ל-1980, אתה שייך לדור ה-X. זה אומר שאתה ככל הנראה מעריץ את מייקל ג'קסון, ושיש לך זיכרונות ילדות מאנציקלופדיית אביב. אם אתה יליד 1980 עד 1995, אתה שייך לדור ה-Y. זה אומר שמייקל ג'קסון היא דמות נוסטלגית בשבילך, ושאתה זוכר מאוד טוב את היום שבה האנציקלופדיה הפכה בשבילך ללא רלוונטית. אם אתה יליד 1995 והלאה, אתה שייך לדור ה-Z. אין לך מושג מי זה מייקל ג'קסון, ואתה לא כל כך יודע מה זה אנציקלופדיה. השינוי הדורי דורש מאיתנו עולם הדרכתי חדש המותאם ללומדיו. שנתון 95 כבר עלה על מדים, ולפני שנשים לב, גם דור ה-N כבר יצעד ברחבת המסדרים. לכן, זהו הזמן לעשות שינוי. פרויקט המובחר, מובילים בחינוך רפואי, שהחל בבה"ד 10, בא להעניק שינוי בעולם ההדרכה בצה"ל, ולהתאימו על הדורות הצעירים שעולים על מדים. העיקרון הראשון שיש להבין שעל ההדרכה להיות בכל זמן ובכל מקום. כיום אנו לומדים בכל מקום. כל שאלה שעולה בראשנו מקבלת תשובה בגיגול מהיר, שהיום ניתן לעשות גם בסמארטפון. הלומד של היום רוצה גישה לתכנים בכל זמן ובכל מקום, ולא להיות מוגבל לחלל הכיתה. לכן יש ליצור עולמות תוכן שיהיו זמינים לחניכים גם ברשת. העיקרון הבא הוא הבנה ולא שינון. הלומד של היום הוא סקרן יותר, והוא דורש הבנה. הרי היום המדריך בכיתה הוא לא מקום המידע היחיד. החניך יכול לחפש באינטרנט ולמצוא את המידע שמועבר לו. המדריך נדרש להיכנס לעומק החומר ולספק לחניך הבנה תוך כדי שימוש באמצעים מעוררי עניין, בין אם זה סיפור, סרטון או מודל תלת-מימדי. עיקרון חשוב נוסף הוא הדרכה המותאמת לכל סוגי הלומדים. היום כבר מובן שלא כל הלומדים לומדים בצורה זהה. יש לומדים ויזואליים, יש לומדים שמיעתיים ויש לומדים תנועתיים. חוויית הלמידה חייבת לתת מענה אבסולוטי לכל אחד מסוגי הלומדים, על מנת לאפשר ללומד למצות את כל יכולותיו. יש כאלה שיעדיפו לקרוא ספר, ויש כאלה שסרטון הסבר זה מה שיעשה להם את ההבדל מ-60 ל-100. זוהי חובתנו לתת מענה מלא לכך. בנוסף, יש לתת יחס ללומדים בעלי לקויות למידה, שהם אחוז לא מבוטל מהלומדים, וליצור שיעורים ותכנים אטרקטיביים ומושכים המותאמים לקהל יעד זה. לדוגמה, בפרויקט השיעורים המצולמים של בה"ד 10 לא נעשה שימוש בטקסט כלל, על מנת שהמוצר יתאים ללומדים בעלי דיסלקציה. בנוסף, לכל שיעור קיים סיכום מודפס כעזר ללומדים עם דיסגרפיה. בצה"ל אנו מתמודדים גם עם לומדים רבים שעברית אינה שפת אימם. זוהי חובתנו וזכותם לקבל מענה לכך. כל תוכן צריך להיות עם אלטרנטיבה לשפות השונות, ולא ייפגעו סיכויי ההצלחה של אותו הלומד. עיקרון נוסף הוא עקרון הלומד היוצר. הלומד היום הוא מרכז השיעור, והיום כדי ללמוד למידה אפקטיבית הוא צריך לגלות את החומר לבד. תלמיד בבית הספר כיום לא ממתין עד ליום למחרת כדי לשאול את מורתו שאלה. ברגע שהיא עולה בראשו הוא כבר מגגל את השאלה ומקבל את התשובה. תהליך זה נכון גם להדרכה. יש לאתגר את הלומד ולהפעילו למען השגת המידע. לדוגמה, לומר ללומד בכיתה לחקור נושא מסוים ולהעביר עליו שיעור מול הכיתה. העיקרון האחרון הוא עקרון הלמידה החווייתית. אדם ממוצע צובר מדי יום כמות מידע אדירה. כדי שהמידע שאנחנו מלמדים יישאר בזיכרונו, הלמידה חייבת להיות חווייתית, נחרטת בזיכרון. חשוב להבין שהלומד הוא לא רק אותו חייל שעולה על מדים. השינוי הוא רוחבי על כל סוגי ההכשרות. הכשרות היסוד, הכשרות המתקדמות ואף הכשרות המילואים. בהטמעה של המובחר נוכל להביא את עולם ההדרכה של צה"ל קדימה ולהתאימו לדור הלומדים של היום. לפחות עד שדור הלומדים הבא יגיע לכאן.